שירים בדיסק, אבל
아직 Ah, che vediamo i fogli da scaricare qua, ma non ti serve. Ma che Thank you.
da boješ i pol strana, okej, da što ste mimo. Ne vem, ne. Ti kam zajde? Just seeing a squirrel now. It's lovely. Anyway, so enjoy your day and we'll be in touch. איזה סוג זה? לנה, איזה סוג זה? בסניף. איזה מדהים, אה? איך זה הפארק? איך זה? זה הפארק של ה... זה הפארק של המלכה? כן, אני חושב שזה גרין פארק קוראים לזה. למה את אומרת את זה? את הרבה יותר דתייה ממה שאת מצהירה. אני מאמינה. מאמינה בניצוץ שיש בכל אחד ואחד מכם, שלצערנו, לצערנו, וסליחה אם יושבים פה אנשי חינוך, אותו ניצוץ כבה כשהילד עולה לכיתה א'. נכון. כי החשיבה של...